sala kokoshma moid me gevirodema zelde adebe shik mezebe sheyet aleit moda zelde adebe shik mezebe שיתעלית מודה דמיצ'דו מודה דמיצ'דו מודה שרגולבו ג'נצ'יו סניו אנגה Chargo la bo Gengio sanio Enke modo va Ani nalatati Mechama harishuna Elef chamer Chamesh aser Et abba sheli lo yukarti Sheu haya chayav Buto azman Ve nafar bemelchama Matai shenayiti גיל אחד או אחת וחצי, זה אני אומר ביד בדיוק. ואני גדלתי אצל הסבא שלי, נח בפרומה. אני רק שמעתי שאבא שלי, היא נפטר בגיל 28, היה תלמיד של רוגוס אבויסר, הוא היה תלמיד מסביב רק שלו, הוא היה יהודי ירס שמיים כל כך חזק, כשמושה שמעתי משמחת תורה, מתי שהוא רוקד עם הספר תורה בהקפות, אז הדמעות נזלו מהעין הזה, וככה הוא שר ורוקד. הוא למד בישיבת ריגס הבוסן בערך שבע שנים, ואימא שלי, שאנחנו גרנו בבודפסט, ואימא שלי, התארסה איתו מתי שהיא הייתה בגיל 17. והיה אמנה בגיל 21 עם שני ילדים, אני ואחותי, שהיה השם שלו איצה, אסתר ויטה ביידיש. לא, אבא שלי היה בצבא הונגרית והיא נפלה שם במלחמה. מתי ש... עולם ראשונה. עולם הראשונה, ואני הייתי בגיל שנה מתי שהיא נפטר. אחרי שבע שנים, וקוברו אותו בין החיילים של הצבא ההונגרית באיטליה, בין הגויים, בבית הקברות של הגויים, כמובן. ואיתו היה ביחד הדוד שלי, ברקוביץ', אחד, שהוא היה בלוויה, והוא נותן סימנים בתוך הקבר, לדעת. אחרי שנים שפה זה יהודי ולא גוי. היא עושה מגן דוד מברזל ושם את זה בתוך הקבר. אחרי שבע שנים, זה הדוד הציע לאמא שלי, הביא את האבא שלי לקבורה בבית הקברות של יהודים אורתודוקסים, על יד האבא שלו, הסבא שלי. והיא נסעה לאיטליה, זה היה עולה המון כסף, אז היה נניח 15,000 דולר, היה המון כסף, הביא את העצמות של אבא שלי לבודפסט עם עוד הרבה חיילים שהביאו אותה הביתה מבית הקברות של איטלקי. אני גדלתי אצל סבא שלי, נחמן פרידמן, היה יהודי נורא מפורסם בבודפסט, היה יהודי תלמיד חכם בעיר השמיים, היה תלמיד של גורן דוד, גוילן דוד, זה היה רב הראשי בבולה של ימות, בהונגריה. סבא שלי גר בבודפסט, דובו זיוצו, חייב קילן, 7.9, בבית היה בית הכנסת קטן, שם התפללנו.
בבית אצלך? בבית איפה שסבא היה גר, זה היה בית גדול, עם 30 דירות, למטה היה בית הכנסת. גרתי במשך 10-15 שנים, כשהייתי ילד. ואיזה גיל? אז תיכנס פנימה לראות את חדר המחקור. פה היה גר סבא וסבתא, וגם אחותי וגם שני הדודות שלי. כולם באותו בניין? כולם באותו בניין. איזה קומה, איפה? קומה ראשונה, הסבא, וקומה שנייה, אחותי. טוב, אני... פה, בפינה הזו, היה בית הכנסת. פה התפללנו הרבה שנים, סבא ודוד לייזר. היום זה דירה רגילה? היום זה בית מנחה, יש. פה היה סבא גר, על הקומה הראשונה? סבא, זה ה... הדלת האחרונה, כן. כן, ודוד נהיה, היה גר פה בצד השני. כן, דודה איצה שם למעלה. אני ממש קשימה. אתה שומע, וכל הצד זה היה בית חרושת של דודה שלי. איפה בצד? כל הצד. איזה צד זה? כל הצד. מה זה היה? איזה בית חרושת? בית מלאכה שייצרו עגלות ילדים. גאו למעלה, למטה. שייצרו מה? עגלות ילדים. ופה היה בית הכנסת, בכל הצד. הצד הזה היה בית הכנסת. בית הכנסת די גדול היה. אז כל הבית שלכם היה? כל הבית. זה היה בית הכנסת בשביל שנכנסו אולי 250 אנשים. בשמונה, בבית הכנסת. אני רצתי על החדר המדרגות 500 פעמים. איפה? זה בסיום. כל החדר המדרגות. פה היה סוכה שלנו, בו בפינה הזאת. סוכה גדולה. יהודי זקן, ואבא שלי, וסבא שלי, וגם הדוד שלי, דוד ליזר התפלל, וגם אני התפללנו שם כל המשך הרבה שנים. וסבא היה שם רוב השבתות הבר כהרה. היה יהודי עיר השמיים כל כך שהוא עמד בפינה אחת, שהוא התפלל ככה שלא ראו אותו. וראינו אחרי 18 דמעות בעיניים, היה משהו יוצא מן הכלל, יהודי יוצא מן הכלל. נחמן פרידמן היה האבא של אמא שלי, היה לו 8 ילדים, אמא שלי הייתה הכי מבוגרת בין הבנות, ואחר כך היה לו עוד 2 אחים יותר מבוגרות. אצל סבא שלי התגברתי, ואני הייתי היתום במשפחה, היוסן. הם שומרו אליי יותר מיתר הנכדים, ומתי שמישהו רוצה לעשות לי משהו לא טוב, אז הסבתא שלי תקף, נתן צעקה. מראיתי שזוהים את היוסן. זה היה נורא מוצחים בעיניי אז, בתור ילד קטן, אני לא ידעתי בדיוק מה המובן, אבל ניצחתי כמה פעמים את המילים מתיתניש מת היוסן. סבא שלי היה יהודי עיר השמיים, משהו מיוחד. אמרתי רק דוגמאות, הוא למד במשך היום בלי גוזמה בערך 10 שעות כל יום. ובשלוש חודש הוא מנח תפילין בבוקר, הוא היה עד שעה אחת בצהריים עם תרס תפילין. הוא היה עיר השמיים. והוא היה תמיד חכם, והוא השתדל ללמוד איתי בתור ילד קטן, מתי שהיה לי קצת זמן. בשבת כל אחרי הצהריים, הילדים האחרים שיחקו בחוץ, ואני למדתי עם סבא, וגם עם דוד לייזר, הדוד הכי צעיר שלי, שהוא תמיד של הסדנה לרבר. והיום הוא גר בבני ברק. עכשיו לסבא שלי, מי יושב אחרי שאני קיבלת את השם שלי?
אני לא הכרתי, הוא היה גר בבודפסט, היה יהודי חסיד, גם כיהודי תלמיד חכם. זה היה אבא שלי? זה אבא של אבא שלי. זה היה אבא של אבא שלך, כן. כן, והיה לו, כמו שאני שמעתי, 8 חנויות בבודפסט שמוכרו משקאות חריפים. והוא היה יהודי, ירד שמיים, עם זקן, חסיד. בדיוק פרטים אני לא יודע ממני הרבה. היה לו כמה בנים וכמה בנות, כעת אף אחד כבר לא בחיים. האמא שלי הייתה אלמנה בגיל 21, והוא היה אלמנה של אחד מהחיילים שנופלו בהתחלת המלחמה בבודפסט, חיילים שהיו דתיים. אז הקהילה הבודפסטי, הוא רוצה לעזור לה, והיא קיבלה משרה בבית חולים היחיד שהיה בהונגריה, אורתודוקסי. היא הייתה מנהלת של המטבח. היא היה יפהפייה. זה ממש יפהפייה. היא הייתה חכמה. ומתי שהיא קיבלה את המשרה, זה די גבוה, בלי שהיא הייתה... היא הכינה את עצמה, היא עמדה על המשמר כמו שהיה צריך. ואוהבו אותו כולם, וכל הרופאים שהיה בבית חולים באו להתלונן לאמא שלי, מתי שהיה לה, הם הרגישו שעושו להם איזה משהו לא בסדר. ואמא כל פעם נתנה עצות לרופאים איך להגיב על התלונות וכו' וכו'. שבתות, כל שבת אחרי הצהריים, זה היה מנהג שלי שנים. הלכתי ברגל לבית חולים איפה שאמא שלי הייתה, לבקר אותה. גם בתור ילד? בתור ילד גם כן, מגיל 12 אני חושב. אבל מצווה שלי היה בבית חולים, שם היה בית הכנסת די גדול, ושם היה בר מצווה, והרופא הראשי נותן ספיץ', ואני למדתי דרשה. זה מעניין שאז למדתי את הדרשה בגרמנית, ולא הבנתי מילה מתי שלמדתי. וגם כן הזכרתי מהאבא, ומתי שאני למדתי את הדרשה, אז לא הרגשתי שום דבר שאבא יש או אבא אין. בתוך הדרשה ובר מצווה, הרגשתי שאבא חסר, והתחלתי לבכות באמצע הדרשה. ואנשים חושבו שאני לא יכול להמשיך, בגלל זה אני בוכה. אבל אחר כך אני אמרתי הלאה את הדרשה בגרמנית. אחרי הגרמנית אמרתי גם כן, הפשטל ביידיש. הם חיו מצוין שם, לכולם היה פרנסה. הקהילה בבודפסט, האורתודוקסי, היה לו 50,000 ממברס. מזה היה, אני בטוח, 10,000 שוב לשבת. והיתר לא היו מחלי שבת בפרהסיה, אבל לא היו כל כך אדוקים. היה המון מוסדות חינוך. קודם כל היה הבית ספר, זה בניין ענק ברחוב קזינצי. שם היה שני סוגי לימודים. אחד היה שחצי היום היה לימוד חול, ואחרי הצהריים לימודי קודש. ואחר כך היה פרלל אותו בית ספר, שלומדו לפני הצהריים לימודי קודש ואחרי הצהריים לימודי חול. איפה אתה היית? אני הייתי, אמא שלי רצתה שאני אהיה אינטליגנטי, אז אני הלכתי לאיפה שלומדו יותר לימודי חול. אבל ביידיש, התנ"ך בחומש, מה שלמדנו אחרי הצהריים, אני הייתי בין הראשונים. אחרי הלימודים שלי, אני נסעתי לצ'סלובקיה, לעיר טופולצ'אן, שם למדתי בתלמוד תורה. אחרי שנה עברתי ללמוד בישיבה קטנה בשופרון. באיזה גיל היית? הייתי בגיל 14, משהו כזה, אולי 15 כבר. ואחר כך עברתי לישיבה של נייטרה. היה לי דודה אחת שקוראו אותה ברטונני. זה היה אח של אבא שלי, היא אחות של אבא שלי, והיא הייתה קצת עשירה, ולא היה לה ילדים. אז היא לקחה על עצמה לעזור את הלימודים שלי בכל חודש. היא שלח לי צ'ק של
סכום מסוים, מה שעזר לי המון, ולא היה חסר לי שום דבר, ברוך השם. אמרו לי שאני לא הייתי בין הראשונים, אבל הייתי תלמיד טוב. אני למדתי עד גיל 19, ואימא שלי רצתה שאני אפסיק את זה וללמוד איזה מקצוע. אז אני אמרתי, עכשיו קיבלתי חשק ללמוד, וביקשתי את אימא שלי לתת לי עוד ללמוד שנה ושנה וחצי. אז עברתי לפוז'וני, לפרסבורג, שם למדתי שנה וחצי עוד. למדתי בהונגריה בבית ספר דתי עד גיל 13, ואז שולחו אותי לישיבה קטנה ואחר כך לישיבות טובות. למדתי בכמה ישיבות. קודם למדתי בישיבה קטנה בפאפו, ואחר כך הלכתי משם לשופרון. שם למדתי, אני חושב, 4 זמנים. משם עברתי לנייטרה. באיזה גיל? והייתי בגיל בערך 17 בנייטרה. ומנייטרה הלכתי ללמוד בישיבת פרסבורג. שם למדתי עד גיל 20, 20 וחצי. אז הפסקתי ללמוד. התחלתי לעשות פרנסה, להתחיל לעשות פרנסה. אני הלכתי, נסעתי ליוגוסלביה, שם הכרתי בבודפשט משפחה נעולה מכובדת, והבעל המשפחה שואל אותי אם יש לי חשק לעבור ליוגוסלביה ולעבוד אצלו במשרד. אז הלכתי לשם, ושם הייתי בערך שנה, שנה וחצי. שם ראיתי שהצעירים שם הולכים לטייל בערבים, והתארגנתי שם אגודה, ולמדנו כל ערב. אז הייתי בגיל 19-20. היה יהודי אחד בבית חולים מיוגוסלביה, יהודי עשיר, הוא קיבל שם טיפול, אני לא זוכר מה, ואנחנו הכרנו אותו, והיה לו שני בנות, אחת כבר היה אישה עם בעל, והיה לה עוד בת, ואז היהודי חשב שאני אהיה איזה מעומד לבת שלה, הבת השני שלה, והוא שכנע אותי לבוא לשם ליוגוסלביה ולעבוד אצלו במשרד. אז אמא שלי הסכימה, והייתי שם שנה, שנה וחצי. אבל מהשידוך לא יוצא שום דבר שהבחורה לא היה מוצא חן בעיניי כל כך. אפילו שהיא הייתה יפהפייה. Shall we call him?
חגים מזמנים לסוסי, אסיום חג המצויס הזה, וסיימתו מקרו קודש, זכר זמן חיוסים מקרו קודש, זכר סייאס מצויים. כיווני בוחרתו, עשו לי קידשתו מכל רעמים, מיד את קודש שלו. שימו חוי וסוסי, נמחרתו, נמחרתו עד בנוי, וקדיש ישראל והזמנים. Amen.